לא, זו לא טעות, אני לא ינון מגל, ינון מגל בחופש, או כמו שהוא קורא לזה, רב עם שמאלנים ליד הבריכה, נכון? אני מחליף אותו היום, הפטריוטים, תודה רבה שבאתם, שבוע טוב לכולם, בואו נראה איזה פטריוטים הגיעו אלינו היום. לימור סממיין, דוקטור לימור סממיין דרש, ערב טוב. טוב, איזה כיף שאתה פה. גם לי כיף, עוד מעט נראה, מושיקו פסל. ערב טוב. מה קורה, יותם? בסדר גמור, אתם נרגשים כמוני, אני מבין. אנחנו נרגשים כמוך. כן, יופי. דוד רוזנטל. ערב טוב, ערב טוב. אני מבין שזה אמור להיות מצחיק עכשיו. לא, לא, כמו בחיים שלי. אני לא יודע לעשות את זה, אני מצחיק בדרך כלל. הוא בפינת המיעוט הנרדף, האיש שקיבל אותי בברכת, לכל אחד נותנים להנחות פה, ג'וש בריילר, השמאלני, כן. ממש. תמיד יודע להשאיר רושם טוב. ממש. מה שלומך? לא יאמן. כן. שנתנו לאדם כמוך להנחות את תוכנית המובילה בערוץ. אם אפשר, כטיפ להמשך, לקטוע אותו בכל פעם שהוא מדבר, תתחילו. אנחנו חייבים לשטח את העקומה עכשיו. אני אכנס מחר את קבינט הקורונה, ונדון שם בצעדים נדרשים לבלימת התפשטות המגפה. אני רוצה להגיד שאם לא נשנה באופן מיידי את התנהגותנו בעניין חבישת המסכות ושמירה על המרחק, אנחנו נביא על עצמנו, בניגוד לרצוננו, את השבת הסגרים. אף אחד מאיתנו אינו רוצה בזה. טוב, קצת מרגיש זאב זאב, נכון? זאת אומרת, כבר חודשיים צועקים, אם לא נשנה התנהגותנו, יבוא הסגר בנוסף, אבל המספרים עולים. יש לנו מזלזלים, יש שלא. לימור, תתחילי, דעתך. המצב לא טוב. המצב מתחיל להזכיר את המצב שהיינו במרץ, באפריל. אפשר להמשיך לזלזל ולהגיד שאין קורונה, רק שפעת וכדומה. אנחנו יודעים מה קרה במדינות אחרות, אנחנו יודעים שבכל המדינות אחרות, אגב, כשקרובות אלינו בגודל שלהם, מתו אלפים והיו חולים עשרות אלפים, אז אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה. אז עובדה שהצלחנו לשרוד את זה בצורה כל כך טובה הייתה כי הקפידו לנהלים. אבל אשמת מי שאנחנו במצב? אני לא אומרת שצריך לחזור למצב של הסגר, אבל אי אפשר להחזיק את החבל משני קצותיו. גם להגיד, פורקים כל עול, וגם מצד שני להתלונן כשיש עלייה בתחלואה. אנשים צריכים לכבד את הנהלים המאוד מאוד בסיסיים שנתנו להם, שזה מסכות, ריחוק מסוים. זה לא, אתה יודע, זה לא דבר שהוא כל כך דרמטי, ובהתחשב בזה שאין חיסון, וזה יהיה פה לפחות בשנה הקרובה, אותו דבר, שיתחילו לכבד את הנהלים. לא יודע, יושבים פה לידי דוד וג'וש. דוד, אני הרבה בבני ברק, אני לא יודע מה, אני נוסע בבני ברק, אני רואה אנשים עם מסכות על מסכות, אוקיי? זאת אומרת, יש שתי מסכות. מצד שני, אני בתל אביב, אני רואה אנשים, אתה יודע, הולכים חופשי. תסביר לי את הסיפור הזה. תראה, אני חושב שבהתחלה הייתה פאניקה ראשונית, ולו בגלל הסגר שעשו על בני ברק. כל מקום שסגרו אותו, אנשים נכנסו לחרדה ובאמת הקפידו מאז על הכללים פי 77 מאשר אנשים במקומות אחרים. ואני חושב שזה גם הבעיה עכשיו. אחרי שאנחנו צלחנו את זה ואמרנו, אוקיי, עברנו את זה, ראינו שהשד לא נורא כל כך, כבר היינו שבועיים בסגר מוחלט, והיינו בבידוד, והיינו בהכל, עברנו וכל, לא, בסדר, פה. זה נורא והיום, מה זאת אומרת? אני קורא דוח אמן, אני רואה... יחסית, עברנו את זה בסדר. אומרים, אוקיי, אנחנו כבר יודעים איך להתמודד עם השד הזה, זה כבר לא כזה נורא, ופה מגיע בדיוק הזלזול. אבל דוח אמן, ג'וש, אני מניח שקראת אותו, 500 הרוגים, מתים, נפטרים, איך שתרצה, בחודש הבא, אם זה ממשיך ככה, תגובתך. קודם כל, אני לא גר בתל אביב, אני לא מייצג את התל אביב. אתה כן. אתה כן מייצג את התל אביב, עם ג'וש, קדימה. אם אני לא טועה, המנחה גר בתל אביב. רמת גני, תודה לאל, אבל אתה עובד, לא באמת, אתה חי בתל אביב, אתה עובד בתל אביב, אתה רואה מה קורה שם. אין לי מה, אני רואה מה קורה שם, וזה בושה וחרפה מה שקורה שם, ואני חייב להגיד שתל אביב היא אי של חוסר שפיות בכל מה שקשור לקורונה. כלומר, זה כמעט המקום היחידי שאני רואה שכמעט לא שומרים על הנהלים. אני מסכים... זה עדיין לא בא לידי ביטוי בתחלואה שם? אני מסכים במאה אחוז עם מה שאמר פה... אבל היא גם היא היחיד שצועקים שם כל הזמן על כלכלה, על סגר, ההפגנות הן בתל אביב. אנשים גם לא... נאה דורש, נאה חובש. ההפגנות הן בתל אביב, כי רק בתל אביב מקשיבים לציבור, אוקיי? זאת בעיה. זאת בעיה אחרת. מחיר כלכלי יהיה, זה מה שאנשים לא מבינים. גם אם לא יהיה סגר, יהיה מחיר כלכלי. מושיקו, מה אתה אומר? המחיר הכלכלי הוא הרבה יותר גרוע מכל מחיר אחר. אנשים לא ימותו מקורונה, ימותו מרעב, וזה נכון, זה לא סתם צעקות. אבל אני היום ראיתי אנשים אומרים, תשמעו, הדוח הזה הוא פוליטי, אני יודע, כאילו מישהו חושב שבתוך אמן יושבים אנשים ורוקחים לעצמם דוחות בשביל לא יודע מה. אז למה הוא לא חתום על ידי אף אחד? אני אף פעם לא סומך על דוחות שלא חתומים על אף אחד. די עם הקשקושים האלה, תקשיבו חברים, ברור לכולם שאי אפשר להגיע לסגר שוב, זה ברור לכולם. מצד שני, התחלואה עולה ועולה ועולה, ולכן צריך להחזיר את האכיפה כמו שצריך, וקשה לי להחמיא לבנט, אבל בדיקות ובדיקות ובדיקות, והוא צדק כל הזמן, צריך יותר בדיקות, ולהקים איזה עיר קורונה, לשלוח את כולם לאלף. אגב, כמה מגיע קורונה זה רעיון? תומכיו
של נתניהו מתראיינים ואומרים, גם אם הוא יאנוס את הבת שלי, אני אצביע בשבילו. אורינה, אני חושב שזאת הגזמה. אני חושב את הדוגמה ששמעתי. אני אומר, אם אתה גורם לרונן צור לזוז באי נוחות, כנראה שאמרת משהו באמת מוגזם, אוקיי? כי האיש סוחב בפוליטיקה. רינו מצליח, צריך להגיד, לא אמירה ראשונה שלה, בטח לא בתקופה האחרונה, הכפישה את החרדים, רוב החרדים, כמו שהיא קראה להם, ועכשיו הסיפור הזה, מושיקו, כבן אדם שאני מניח, מריח, אולי ש... בואו נחזור על המנטרה הקבועה, בסדר, זה מנטרה, אבל היא כל כך נכונה, ככל שיענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, וכל האמירות האלה מהז'אנר הגרבוז'י למיניהם, בסוף מביאות ליותר ויותר ויותר תמיכה בנתניהו ובליכוד. אז למה הימין כל כך כועס? והימין הזאת כועס. אני רוצה להגיד לך, הנה, בתור איש ימין אולטרה ימני, אני שמח על אמירות כאלה של אמירה הזויה, באמת. איש ליכוד? הזויה, כן. בואו רק נראה ציוץ קודם לפני שממשיכים. בבקשה. כן. גם שרה נתניהו תכינו גת ביסקוויטים נהדרת, והבן שלה ישים גרביים במקררה, אני עדיין אצביע לביבי. ג'וש, קדימה, תגן על זכותו של עיתונאי להשתלח בציבור. קודם כל, אני לא חושב שזה נכון, האמירה הזאת, זה ברור שמשהו שלא צריך להגיד וכו'. אבל מצד שני, יש כאן הרבה צביעות, כי רק שבוע שעבר, כל הימין זעק על סכימת הפיות שעושים לאראל סגל ולקלמן ליבסקין. איך אפשר להשוות? אתה משוות? שנייה, מדובר בו על אונס כאלה. אז בואו רק נעשה סדר, שנייה, רגע, חבר'ה. יש לי פטיש, אני מזהיר אתכם. בואו נגיד רק מה אמר כל אחד. קלמן התכוון להגיד האשמת קורבן, השווה את זה לאונס, דיבר על נקבה 48. לא קשור. פה אומרת רינה מצליח על איזושהי שמועה ששמע את גר קרת מנהג מונית. לא קשור. לא קשור. קודם כל, אני נתלה בלענות גבוהים, כי זה מה שקלמן ואראל אמרו היום בתוכנית שלהם. לא צריך להשעות אף עיתונאי על אף אמירה מטופשת ככל שתהיה שהוא אמר. אני חושב שהסערה הציבורית שהאמירה שאתמול אמרה רינה מצליח עשתה את שלה, כולנו ברור שזה משהו שלא אומרים, גם אם שמעת את זה מפי החמור בעצמו. זה לא היה. אבל השאלה היא אחרת. זה לא להגיד, זה עצם המחשבה והזלזול בבוחרים. זאת הבעיה. חבר'ה, לימור, כן. אבל רגע, סליחה, אבל יש משמעות, רגע, עוד מילה אחת. כשאתה משעה עיתונאי, אתה בעצם מעביר מסר. יש דברים שאסור להגיד. אז מה הסנקציה שלך על עיתונאי שאמר משהו כבר כמה שבועות רצוף שאסור להגיד? קודם כל, אני לא רואה בזה כזה אבסורד במה שהיא אמרה. היא אמרה... אוקיי, בסדר. תגיד את זה. רגע, וכשרזי ברקאי... לימור. וכשרזי ברקאי אומר אולי... היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה. וכשרזי ברקאי אומר שהשמאל תמיד לא יורה ובוכה. בפתיח שלו בשידור חי, שהשמאל לא יורד ובוחר. כלומר, במילים אחרות, אל תאיימו, תעשו. זה דברים, שוב, שזה לא קשור עכשיו לעיתונאי ספציפי. זה יש פה השתלחות ויש פה הסתה קבועה בימין. אני אגיד לך, זה דה-הומניזציה קבועה. הסתה היא להגיד שבוחרי הליכוד הם מפגרים ברמה כזאת, שגם אם ביבי יעזור את ה... כן, זאת הסתה. זה לא הסתה לאלימות, רגע. יש הבדל... ג'וש, לא, זה לא הסתה לאלימות. יש הבדל בין הסתה לאלימות והסתה נגד ציבור. דווקא הצד השני, אם אתם זוכרים את הסיפור של גל ב... רגע, תן לי לימור לסיים. כשיש דה-הומניזציה, זה קר לאלימות. כשאתה לא בן אדם, כשאתה חיה, כשאתה בבון, זה קר לאלימות. זה דה-הומניזציה. זה אחד. כשאתה קורא למישהו בבון, זה קר לאלימות? זה מתחבר. שהם רוצים לומר, ככה כשהם אומרים את זה בבוטות, הם לא מתחבאים, אתה יודע מה, אלה המתוחכמים, אלה שמנסים להסתיר את זה כביכול עם אובייקטיב, ואז הם מנסים להטות את דעת הקהל בערמומיות, אלה היותר בעייתיים, אבל אלה, סבבה. אני רוצה להקשות עליך שנייה. אני רוצה להקשות עליך. יש בחור די פופולרי מצד ימין, עם תוכנית רדיו מאוד פופולרית, שקוראים לו שפטל, אוקיי? שפטל מדבר על הציבור השמאלני במילים קשות. קשות מאוד. האם עקב המילים האלה היית קורא להשעות אותו או לפטר אותו? קודם כל, ודאי שלא, ואני גם, חבל שנפלנו לדיון הזה, אני לא חושב האם צריך כן להשעות אותה, לא להשעות אותה, אני חושב שהיא חצופה, אבל אני אגיד לך מה אני חושב, שהיא פשוט מסלפת את האמת, מכיוון שהצד השני של מחנה שונאי ביבי, הוא בדיוק נמצא שם. אם אתם זוכרים את הסיפור של גל בק, אבא של גל בק, שזה הכי קרוב לסיטואציה של אונס שאני יכול לחשוב עליה, שהוא טוען שרצחו את הבן שלו, שי ניצן, והוא אומר לאילה חסון,
שקט, מפילים את ביבי, הוא מוכן לוותר על צדק לבן שלו שמוגע לפניו, רק בשביל להשקיט... זאת העמדה של אבא של גל בק. נכון. זאת העמדה של נהג המונית. נכון, לא טוב לך לשמוע את מה שריד המונית אומרת, לא ראינו תופעה כזאת אצל... הצעת החוק שהגשתי בעניין יועמ"ש כמשרת אמון עולה היום לוועדת השרים לענייני חקיקה. יש לנו במדינה בעיה קשה של משילות. היום שר הוא בעצם שבוי של היועץ המשפטי שלו. הוא לא יכול לעשות שום דבר בלי הסכמה מלאה של היועץ המשפטי שלו. הוא לא יכול לקדם את האג'נדה שלשמה הוא נבחר. את הדבר הזה צריך לשנות. יועץ משפטי צריך להיות זה שמקדם את האג'נדה של השר ולא זה שעוצר אותה. שבגלל שג'וש מנצל את קטעי הוידאו כדי להתבחן על כמות הזמן שניתנת לו לדבר, אני אפתח איתך ג'וש ואני אשאל אותך שאלה כנה. מה הבעיה לתת לשר, למנות יועץ משפטי כמשרת אמון, אוקיי? הרי אחר כך יועץ המשפטי יצטרך להגן על העמדה הזאת בבגץ, בבית משפט. האם לא נראה לך הזוי המקרים בו יועץ משפטי אומר לשר שהוא לא יכול לקדם את האג'נדה שלו? בבקשה, קודם כל זה הצעה שאמר פה חברי מהליכוד שניסה להעביר אמיר אוחנה. זה לא הלך. למה זה לא הלך? אז מי שמתבחין פה כל הזמן זה מי שנמצא בשלטון. למה זה לא הלך? אתה תומך, אני שואל אותך. רגע, אני שואל אותך עקרונית. אתה תומך? אני תומך בכל אדם שיש שומר סף, ולא אדם מטעמו של מישהו. למה? שומר סף, זה נשמע. רגע, רגע, הוא מתבחן. לא, אני חייב להעיר, שומרי סף. קח עוד משפט, קח עוד משפט. כן, שומרי סף. שצריך שומרי סף, שישמרו עליהם. השר בא לגנוב ובא... השר רק רוצה לבצע את המדיניות שלו. אני משנה את עמדתי. אוקיי. אני בעד. אוקיי. אני אגיד לך מה יקרה אבל, בסופו של דבר מה שיקרה, עוד שנתיים, שלוש, אתם תגידו שאותו יועמ"ש שאתם מיניתם, הוא אדם מושחת. יש לי תחושה. לא, רגע, רגע. בזה הוא צודק. הניסיון של הימין עם מינוי שומרי סף הוא לא טוב כל כך. לא, אבל זה לא נכון. זה כל השאלה של איך ממנים ומהי ועדת האיתור. עכשיו, קודם כל, סדר. החוק שהוא מציע זה החוק שהציע אמיר אוחנה. החוק שהציע אחר כך איילת שקד, זה היה חוק מסורס. שאפשר ליועץ המשפטי לממשלה שתהיה המילה האחרונה שלו. שתהיה ועדת איתור, שבוועדת איתור יישב המנכ״ל, ובוועדת איתור יישב נציב שירות המדינה, בוועדת האיתור יישב נציב של היועץ המשפטי לממשלה, ובסוף יהיה להם וטו. כלומר, לא חוק היועמ"שים. אז עכשיו הוא מחזיר את זה שזה כבר ברכה. והדבר השני, שבדיוק הנקודה, המחשבה שצריך שומר סף מול הציבור כנגד הנבחרים שלו. כלומר, אנחנו, כמה אנשים שנבחרו על ידי היועמ"ש, נגן עליכם מפני אנשים שאתם בחרתם מהם. תבין כמה זה לא דמוקרטי מה שאתה אומר. בבקשה, תמנו. דוד, אולי זו הדרך שלהם, רגע. לגבי היועץ המשפטי לממשלה. תמנו. הרי הוא לא נבחר על הממשלה. על ידי הממשלה. כל הסיפור של היועץ המשפטי לממשלה. ועדת האיתור של היועץ המשפטי לממשלה, זה בדיוק אותו סיפור. תמנו. דוד רוזנטל פה עוד לא מינה אף אחד. אני רוצה לומר דבר כזה. צריך לזכור שהפוליטיקאים, הם בעצם מבוקרים על ידי כמה וכמה גורמים. פוליטיקאי קודם כל מבוקר על ידי ציבור הבוחרים שלו, מבוקר על ידי התקשורת, מבוקר על ידי הכנסת, מבוקר על ידי מבקר המדינה. אז לבוא ועל כל זה להוסיף שומר סף נוסף בדמות היועץ המשפטי, שהוא למעשה עורך הדין שלו. זה כמו לומר שאם אני לוקח עורך דין שייצג אותי, אז הוא שומר הסף שלי. לא, עורך הדין שלי הוא אמור לייצג את העמדה שלי אל מול כל שאר שומרי הסף. טוב. וכאן הולכים והופכים... זה מזכיר לי את הטיעון, ג'וש, שבג"ץ פסל רק 20 חוקים עד היום. כן, כמה חוקים נפסלו אצל היועצים המשפטיים של המשרדים שלא נתנו להם לצאת לאור. אבל תגיד, מושיק, זה לא דרך להפיל על בג"ץ שוב את חוסר המשילות שלהם? די, חבר'ה, תקשיבו. מי שמכיר את עבודת הממשלה מקרוב יודע שהשרים פשוט לא שולטים במשרדים. היועמ"שים הם מנכ"לי על מעל השרים. הם קובעים מה יהיה, אי אפשר להזיז שקל אחד בלי לקבל את דעתם בעצם, האם זה חוקי או לא חוקי. עכשיו, אני חייב להגיד לכם, החוק הזה מבורך מאוד, אתם לא מבינים עד כמה. אבל אני חייב להגיד שאני מתאהב ברעיון הזה שימינה מחוץ לקואליציה, והם מאתגרים ככה את הממשלה ברעיונות טובים, ויוצא מזה רק דברים טובים. יש עוברים שמשפיעים יותר. בוא נגיד, נפרגן לאמיר אוחנה שהגיש את החוק הזה ראשון, וגם למתן כהנה, סבבה. תפרגן לאמיר אוחנה. תשמע, הוא הגיש את החוק ראשון, צריך להגיד לך. ג'וש, אבל אני לא מצליח להבין, רגע, אני לא מצליח להבין למה אתה לא מפרגן לכך ששר יקבע את מדיניות המשרד שלו, ויועץ משפטי יעמוד ויגן עליה בבג"ץ, ואם בג"ץ ירצה, יפסול אותה. קודם כל, הוא חייב להגן על המדיניות. היום הוא לא חייב. היום הוא לא חייב. לא רק שהוא לא חייב. אבל קודם כל, אני מדבר על היועצים של המשפטים של המשרדים, אבל קודם כל, היועץ המשפטי שם כדי למנוע מהשר לעשות מה שהוא רוצה. הוא עוזר לו לממש את המדיניות שלו במסגרת החוק, נקודה. החוק נתון לפרשנות, אני מזכיר לך שהוא מכיל מילים כמו סבירות ומידתיות. אתה בסדר, נכון? יופי. נצא לפרסמות, נחזור, תשארו.
תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים, ו... אם יורשה לי. רגע, אתה עוד לא יורשה. אני חושב שאתה עושה עבודה מעולה עד עכשיו. כן, בוא, אתה עכשיו מתחנף כי אתה לא מקבל זמן דיבור. קדימה, בוא נמשיך. אוהדי הכדורגל פורקים כל עול, מגיעים כל שבוע למגרשים. אתמול ראינו גם קריאות גזעניות, מוות לערבים. ג'וש, כאוהד הפועל... לא, אבל אני רואה פה, הכותרת פה היא לא נכונה. כתוב כאן מאות אוהדי הפועל תל אביב. אני אגב אוהד הפועל תל אביב, כמה מפתיע. כשסביבה מסרות שוטרים. התמונות שראינו זה אוהדים של מכבי תל אביב, שאחרי הניצחון שלהם אתמול בדרבי לצערי הרב, עטו על חנויות של ערבים ביפו, ופשוט פוצצו שם אנשים מכות, שברו בוונדליזם חלונות. פוצצו שם אנשים מכות, לא ראיתי, ראיתי קריאות נוראיות. וצעקו מוות לערבים, וכל זה מול העיניים של המשטרה שלא עשתה דבר. עכשיו, אני לא אומר כאן, זה עניין של מכבי או הפועל, זה פשוט עניין של חוסר משטרה, שלא עושה שום דבר כשהעניינים קוראים לה מול העיניים. זה הכל. לא, זה רק, אתה יודע, מה שקורה ביפו, מה שקורה ביפו כבר שבועיים, זה קצת טירוף עם המשטרה. אני רק מזכיר לך את הציוץ האלמותי של איימן עודה על אותו שוטר שעוצר מפגין. אולי ביפו לא רוצים משטרה. רגע, רגע, רגע. אל תדבר על איימן עודה, דבר עכשיו על ההתנהגות שלו. זה לא נוח? דבר עכשיו על ההתנהגות של אוהדים. לא, אתה דיברת. אני לא מחנך אוהדים, זה התנהגות זויה. אם הייתה לימור. לא, אני לא, אתה מדבר על המשטרה, אוקיי? וכשהמשטרה לא אוכפת את החוק וזה נוח לך, אין לך בעיה עם זה. אז אי אפשר... מאיפה את מביאה את זה שלא נוח לשאוכפת את החוק? ממש לא אמרתי את זה. כשיש את ההתפרויות ביפו, אני לא שומעת אותך אומר שהמשטרה צריכה להפעיל יותר כוח. כי לא התקשרת, לימור. לא התקשרתי. אתה חושב שהיא צריכה להפעיל יותר כוח? חד משמעית, אין מקום לאלימות, לא מימין, לא משמאל, לא יהודים ולא ערבים, נקודה. אני אגיד לך, שיקו. אני אגיד לך את האמת. צריך יותר משטרה ביפו כדי למנוע את אותם מעשים אלימים נגד הציבור. אז יש לך ויכוח רציני עם איימן עודה. אני נגד קריאות של מוות לערבים כמובן, אבל אני חושב שלמשטרת ישראל יש הרבה מה לעשות לפני לעצור אנשים שקוראים מוות לערבים. למשל, אתה יודע, לאסוף נשק בפזורה הבדואית, למשל, אתה יודע, כל הגנבות מצהל של הדברים, למשל, להחזיר את הריבונות, אתה יודע, יש הרבה דברים לפני שעוצרים בן אדם שצועק סתם מוות לערבים. יש פה באולפן, יש פה באולפן רק בן אדם אחד, שאם הציבור שלו היה מפגין, היית רואה אלימות, והיית רואה מעצרים. גם בלי שיפגין. דוד, דבר. שמה. לא, זה מעניין דעתך, כי מצד אחד החרדים כל הזמן באים בטענות נגד המשטרה על האלימות שמופגנת שם, מצד שני, מעניין אותי דעתך כשאתה רואה את זה, האם אתה קורא לי יותר מעורבות משטרתית או לא? באופן כללי, בדעתי, ככלל, כלפי כל המגזר, אני חושב שהמשטרה לא אוכפת מספיק את מה שהיא צריכה לאכוף. ואילו היא הייתה אוכפת בעוצמה המספקת, ובזמן ה... כלומר, בזמן שהדברים קורים, הרבה מאוד אלימות והרבה מאוד מהומות היו נמנעים. נכון הדבר לחרדים שחוסמים כבישים, שאני חושב שזה, עצם העובדה שזה חוזר פעם אחרי פעם, אנשים אפילו לא חוששים לעשות את זה, זה בעיה קשה. זה לא רק כן, היום הפגנה שלא חוסמת כבישים היא לא הפגנה. נכון. מותר גם לחסום כבישים, דוד. לא כדרך קבע, ג'וש. לא כמנהג, ג'וש. אסור לחסום כבישים, בטח לא אם זה שלא בטעות. רגע, זה מעניין. מותר לחסום כבישים, האם זו לא עבירה על החוק? בתקופת ההתנתקות, על זה בדיוק עצרו. זה חלק ממחאה, פשוט. לא, צריך לעצור והיום זה חופשי, כולם עוצרים כבישים, ולו כדי לקבל איזושהי כותרת קטנה בעיתון. אני חושב שעצם זה שהמשטרה לא עושה את הדברים בזמן, כלפי כל המגזרים כולם, כלפי כל הקריאות כולם, זה הבעיה. עכשיו, זה ספציפית, המקרה הזה, אני חושב שזה... זה בדיוק הפוך ממה שציפית שהוא יגיד, נכון? לא, לא, ממש לא. ציפית שהוא יבוא להגיד. ממש, ממש, ממש לא. אני רק לא מבין למה אתה אומר לי שאין לך בעיה, שבהפגנות אלימות ביפו, איימן עודה, נציג ציבור, רגע, אז בוא תסביר לי, נציג ציבור מעלה תמונה של שוטר מחזיק מתפרע, וכותב הברך אותה ברך, משווה למקרה של ג'ורג' פלויד, ומתייג I can't breathe. תסביר לי. וואו, חמור מאוד. כשאני אקבל מינוי כעורך דין של איימן עודה, אני אגן עליו. אני לא צייץ את זה, שאיימן עודה יבוא ויישב פה וידבר בשמו. עם כל הכבוד, בסופו של דבר, אני גם מדבר על זה בדקה שיש לי, אלימות משטרתית מופנית כלפי כולם. ערבים, חרדים, ימנים, שמאלנים. את זה צריך לעצור, נקודה. יכול להיות שאתה תחזור פה על משהו שאתה יודע שהוא שקר. אני לא יודע שהוא אמת, אני לא יודע שהוא שקר, אני יודע שזה מה... אני גם לא יודע שאתה חדלת להקוד את אשתך. אבל שנייה, רגע, עופר שלח, אבל אתה יודע. עופר שלח, אבל אתה יודע... לא, הרעיון הזה מבחינתי נגמר. שנייה. אני לא צריך להכחיש את הדבר הזה. תגיד, אתה חדלת להקוד את הילדים שלך? אבל עליי לא אמרו את זה. תכחיש, אני אומר את זה עכשיו, כי שמעתי, כי מישהו אמר לי את זה בחוץ.
יש לך חוצפה של כלומניק שיושב פה וחוזר על משהו. אני פתאום נזכר בציוץ, תפקידם של העיתונאים לבקר את הפוליטיקאים. אתם זוכרים את אותו ציוץ של גבי אשכנזי ושל בני גנץ אחרי אותו סרטון נגד רביב דרוקר? אנשים שמאוד אוהבים ביקורת. כן, בואו ניתן ללימור להתחיל הפעם. כן, תגובתך. איזה חגיגות היו פה, נכון? נכון. ששידרו את האייטם. נכון, ג'וש, אין מה לעשות. זה פשוט לא יאמן. השאלה היא מה יותר גרוע? זה שהוא התבטא כמו שהוא התבטא, או שהסתירו את האייטם? ואחר כך, אחרי שזה... שהסתירו את האייטם. כמו שהוא מתבטא, סליחה, כמו בריון, ואם הוא היה מזרחי, ליכודניק, זה היה רץ פה בשעות, בלופ, בכל ערוצי התקשורת, זה אחד. שתיים, זה שהסתירו את האייטם, זה בדיוק הניסיון לחפות על הצד הזה, ולהציג לנו כאילו איזה ארץ ישראל היפה, אופר שלח כזה. והדבר השלישי, שזה במיוחד בשבילך, ג'וש, סתימת הפיות. פוליגרף לעיתונאים, אלוהים ישמור. לא כאלה שאלה שמדליפים ערב-ערב מהפרקליטות בצורה לא חוקית, שיש 3 שנות מאסר על זה, לכו על זה. אבל אלה שחלילה יסגירו את הלובן של ארץ ישראל הראשונה של אופר שלח, הם יעברו פוליגרף ואולי גם יפטרו מעבודתם. תסביר לי באמת את המקרה הזה. יש לנו מערכת בחירות, יש מפלגה... אתה פונה אליי, רגע, יש פה את מושיקו. מושיקו יגיב לך. הוא איש ליכוד מוכר ומתי. ג'וש, פשוט זיהיתי... תגן על חופש הביטוי עכשיו. זיהיתי קצת אי-נוחות בעיניים שלך, אז בניתי אליך, אוקיי? קורה פה משהו לפני בחירות, ללא ספק מעניין ציבורית, נכון? זה היה לפני בחירות? בוודאי שזה היה לפני בחירות. מה זאת אומרת? בטח שזה היה לפני בחירות. זה רעיון שמדבר, שואלים אותו על הקלטות בזמן הבחירות. ממה שאני הבנתי, מה שהבנתי, זה היה 3 שבועות. ככה נאמר לי. לא. ג'וש, זה היה לפני בחירות. מושיק, אתה רוצה להגיד לו מתי זה היה? פסיכופת. זה, בוא נתחיל בזה, אוקיי. מי פסיכופת? אופר שלח, אני מניח. לכאורה. אבל כן, משקל פסיכולוגית. אני לא רק שרה נתניהו מתעצבנת ויוצאת מכלא הזה, אחד, שתיים. בתחקיר המגימתי שרביב דרוקר ערך, דוב גילר שם אומר, אני לא מכיר פרקטיקה כזאת של עריכת רעיונות וגניזה של קטעים. הנה אנחנו רואים שפרקטיקה כזאת כנראה קיימת. וקיימת, אני לא יודע, או שלח נתן משהו, או שלח להסביר לנו. ג'וש, תסביר לי שנייה. יש אירוע כזה לפני בחירות, אוקיי? זה מתחבר לי לתחקיר של רביב דרוקר, למשל. רגע, התחקיר של רביב דרוקר, למשל, השבוע על עוד סיפור של בוטים שמפעילים את בני גנץ, גם תחקיר שצולם לפני הבחירות. תסביר לי למה זה לא מתפרסם, האם יש צורך להגן על צד מסוים? קודם כל, אני לא יודע מה השיקולים של רביב דרוקר לפרסם או לא לפרסם, ואני לא יודע. דבר שני, אני לא יודע. סיקור חיובי או לא? מה שאני יודע, מה שאני יודע, הקטע הזה, בדקתי את זה עם אנשי יש עתיד לפני שנכנסתי כדי לדייק, הם אומרים שזה לא יכול להיות, צולם לפני 3 שבועות. עכשיו אני רוצה לדבר על העניין. קודם כל, אי אפשר להגן על דבר כזה. התנהגות לא ראויה של איש ציבור, נקודה. אין דבר כזה שאתה בא ומתנה תנאים, זה ישודר, זה לא ישודר. עד כאן, זה לא התנאים, זה כלומניק אפס, פונה לבוסית שלך. יפה, עד כאן, בושה וחרפה שהוא דיבר, אי אפשר להגן על דבר כזה. דבר השני, זה התנהגות של ערוץ הכנסת. פשוט, כשאתה שולח עיתונאים לפוליגרף, אתה לא ערוץ תקשורת, נקודה. אין דבר כזה, אין ביטוי כזה, זה לא קורה. והדבר שאני רוצה לדבר ללימור, לימור אמר, התנהג כמו בריון. חבל שלימור לא יצאה לפני, חבל שלימור לא יצאה נגד אדם שהתנהג כמו בריון באמת, שהוא דרש לכלוא עיתונאי, שהכין עליו תחקיר עיתונאי. רק אמר, ראש הממשלה, הביקורת על הסרטון היא בסדר, אבל הוא לא קרא לכלוא אותו. לא נכון, אתה לא שמיוגים, חבר'ה, לימור, תני לי עוד דקה. שתוציא את הציטוט המדויק עכשיו שמה שאמרת, שראש אמר צריך לכלוא את רביב דרוקר, תוציא את זה. מה הציטוט? במדינה מתוקנת, רביב דרוקר צריך להיות בכלא. אולי לא ביקרת על זה, אבל תן לי לימור. זאת אמירה בריונית של ראש הממשלה שלך. אמירה בריונית. אמירה של ארדואן. ג'וש, שנייה. תקשיב עד הסוף, מר ארדואן. במדינה מתוקנת, אני לא מר ארדואן. מי שאת עושה זה ארדואניזציה, ואני אסביר לך למה. במדינה מתוקנת, מי שעובר על... יש חוק אחד לכולם. מי שעובר על החוק, קודם כל, נחקר ונבדק. במדינה המתוקנת שלנו, זה לא קורה לרביב דרוקר. כשמפעילים איומים מנדלבליט ואנשיו על איילה חסון, זה לא נראה לך נוגד את כללי המדינה המתוקנת שלך. זה בסדר גמור שמאיימים על עיתונאי. ממש לא. אם מישהו עבר על החוק, צריך לחקור אותו. ואם החוק אומר שאם הוא עבר על החוק, הוא צריך להיכנס 3 שנים לכלא, צריך לאכוף את זה. מי שרוצה לפוצץ, מי שרוצה, אין לנו זמן, מי שרוצה לפוצץ את הרעיון הזה, זה ארדואן. ארדואן.
התרגשתי היום כשוועדת שרים לענייני חקיקה העבירה את הצעת החוק שלי לאי הפללה. זה מאבק של 5 שנים שאני מקיימת, וסוף כל סוף התחלנו בפרק האחרון בסאגה שזהו הליך החקיקה. אני בטוחה שזה ייקח זמן, אבל אני מודה לראש הממשלה נתניהו על הרוח הגבית שהוא נתן לי בעניין החקיקה הזאת. תראו מה זה, איך תמיד ממשלות הימין הן הכי ליברליות שיש. שנים מדברים על לגליזציה, ממשלות היו פה של... כמה ממשלות שמאל היו פה? לא הרבה, אבל היו. ומי שהולך להפוך את הלגליזציה של הקנאביס לחוקי, זה ממשלת נתניהו, כן. סוף סוף, סוף סוף. עכשיו בואו נתחיל מזה. כל אחד לפני שהוא מדבר שיגיד אם הוא מעשן או לא. לא, ואני מתנגד עקרונית לאישון, כמו שאני מתנגד גם להימורים ולדברים נוספים. אבל מה, אני מאוד מתנגד לפטרונות של המדינה לאכוף את זה. אני חושב, זכותם של אנשים, אם מישהו רוצה לעשן, או מישהו רוצה לשתות אלכוהול, או מישהו רוצה לעשן סמים, שיעשו את זה. כל זמן שהם לא פוגעים באנשים אחרים, אין שום בעיה עם זה. תפקידה של המדינה הוא לא להיות פטרונית, ולא לאכוף לא את הערכים שלי ולא את הערכים שלך, אלא לאפשר לכל אחד לקיים את הערכים שלו עצמו. אז למה רק בגיל 21? למה למשל לאפשר לנו? לא, רגע, יש אוכלוסיות שגם מילת נשים זה תואם את הערכים שלהם היית מאשר אותם. כן, אנחנו נוקטים באיזשהו כלל אצבע, שאגב, זה נכון שהוא לא נכון תמיד. יש אנשים שהם בוגרים מאוד בגיל 12, ויש אנשים שהם לא בוגרים מספיק גם בגיל 25, אבל הגיל הזה של גיל 18 או גיל 21, בסדר, זה איזשהו כזה מוסכמה. זה מפתיע אותי מה שאתה אומר, אגב, אתה בעד תחבורה ציבורית בשבת נניח? אנשים שיגידו לך שזה קטע רגע, שאלת, אני אענה. בקצרה, כי... אני אגיד ככה, כל מה שקשור לתחבורה ציבורית פרטית, ברור שכל אחד יכול להתארגן ולארגן מה שהוא רוצה, אני לא רוצה להתערב בערכים שלו. אבל תחבורה ציבורית ממשלתית, שבעצם, כן, זה כזה כספי המיסים שלי, שלך, של כולנו, שמה, וואלה, צריך להגיע להסכמה. לימור, כן, חשתי התנגדות קלה, אגב. כן, אני מצטערת להיות הפארטי פופר של החגיגה. לא יעבירו לך. נכון, אבל זאת האמת, אני לא אשנה את דעתי. אני חושבת שלהוסיף עוד סם לשוק. בצורה ככה, נקרא זה פופולרית ומחבקת על ידי המדינה. זה פופולרי. נכון, אני אומרת. זה רק אי הפללה. בעיניי, לא, אבל אנשים בין כובחו מהשני. בעיניי זו טעות, כמו שאני חושבת שיש בעיה. אגב, אני לא מסתכלת על אנשים בני 21 פלוס, אנחנו יודעים איך זה יהיה. זה מ-21, זה ירד ל-18, זה ירד ל-16, זה ילדים בני 14 שהולכים לפיצוצייה וקונים. בעיניי, אני רואה בזה משהו שהוא מסוכן. אני אומרת, לא צריך להפוך כל דבר לחוקי בשם הליברליות. בעיניי, הטיפול בזה מבחינה רפואית מקובל, צריך למצוא דרך באמת להקל בכל מה שקשור לרגולציה. חדשות בשבילך, לימור. קודם כל, בני 16, 15, 14 כבר מזמן מגיעים לחומרים הרבה יותר מסוכנים, כמו מפסוטון. כמו מפסוטון וכו'. לא, להפך. אם היו צורכים מריחואנה, אולי היה פחות נורא. קודם כל, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, בהחלט אפשר לברך. הממשלה יוצאת לאנשים מהצלחת, מהסיגריה במקרה הזה, וזה דבר מבורך מאוד. כן, מכל הדברים, והממשלה לא צריכה להתערב לבן אדם בשום דבר. בטח לא בעניין הזה, ועוד לא דיברנו על הברכה הגדולה שיש בזה, לחולים, עם כל הכבוד. זה כמובן. זה עם כל הכבוד, יש מלא חולים שלא קיבלו בזמן האחרון את מה שהם צריכים, והדבר הזה הוא תרופה לכל דבר. האם יש גם השפעות שליליות? כן, גם לקולה, וגם לשתייה מרובה של אלכוהול וכו'. ג'וש, אני רואה... גם לגבי משקאות כאלה מלאי סוכר, אפשר לסמן אותם. יש מדינות בארצות הברית שעושות רגולציה, כדי שמשל בית הספר... למה זה כן? רגע, ג'וש, אני קורא מה שאתה כותב. ג'וש, אני קורא מה שאתה כותב, אתה מעשן מלא, קדימה, תגיד לי מה דעתך. קודם כל, אני לא מעשן בכלל. אוקיי. אני לא מעשן בכלל, אבל אני מאוד מאוד פרו אי הפללה, לגליזציה, למחוק את הקנאביס מפקודת הסמים המסוכנים. מהסיבה הפשוטה, קודם כל, זה לא סם מסוכן. זה לא סם מסוכן. עכשיו, האם יש לזה סכנה להתמכרות ממש בקצה? כל המחקרים בעולם הראו באופן חד משמעי שכל התיאוריה הזו, כאילו אתה מתחיל בסמים קלים. אבל יש צבא, יש צבא, יש זה, היית רוצה לראות חיילים... אז קודם כל, כל דבר תכנסים לנו גבולות. לא, ברור שלא, מה זאת אומרת? חיילים גם לא שותים אלכוהול. רק בגלל 21 ומעלה, כוחות הביטחון לא, להשקיע את כל הכסף ששמו המשטרה בלרדוף אחרי אנשים שמעשנים באיזה מרפסת בחינוך והסברה לצעירים, נקודה. אז תגיד איזה שפו לממשלה. כל הכבוד. רצוננו וחלומנו להכיל את הריבונות על חבלי מולדת. גוש עציון זה חבל שמשימתו למחוק את חרפת הקו הירוק ממפת הארץ. זה מה שנעשה, אבל נעשה את זה בדרך הנכונה. לא נאפשר פגיעה בהתיישבות, לא נאפשר הקפאת בנייה, נוביל לריבונות מלאה בחבלי ארצנו.
קמפיין חדש של מועצת יש"ע, אני מודה שהם קצת מבלבלים אותי, החבר'ה האלה בנוגע לסיפוח, הם קצת ימינה, נכון? קצת כמו ימינה שמבקרים את נתניהו, יד אחת מלטפת, יד אחת מרביצה. ג'וש, אתה נותן חיוך כאילו כזה שלא מאמין שזה יקרה בראשון ביולי. אני לא מאמין שזה יקרה בראשון ליולי, אני אומר את זה כבר כמה פעמים. ואם יקרה, אז אולי גוש עציון. תקשיב, מי שלא עשה את זה... ראיתם את התמונות של הקמפיין, אגב, וקמפיין חדש, יוני נתניהו כן לריבונות, דן חלוץ לא למדינה פלסטינית. הוציאו את דן חלוץ מהבוידם. אגב, עכשיו הוא עושה איזה שינוי תדמית, הוא קורא עצמו דני חלוץ, כן? זה... לא יזכרו, אבל אתה לא מאמין שזה יקרה? אני לא מאמין שזה יקרה, כי מי שלא עשה את זה 10 שנים, לא יעשה את זה גם עכשיו. אבל יש לגאסי, יש מורשת להשאיר, שיקו. טוב, בוא נגיד ככה, קודם כל הקמפיין של יוסי דגן והשומרון, קמפיין בעיניי מוצלח מאוד, שמומרים ביבי תהיה בגין, זה וואו, זה לגעת לו בקרביים. כולל שליפת יוני נתניהו. תקשיבו. יוני נתניהו שימו. אני אומר לך, הקמפיין הזה יפה מאוד. עכשיו, תראו, בוא נגיד את האמת, הציבור מבולבל. גם הציבור המתנחלי, so called, לא יודע מה לחשוב, הוא לא יודע מה להגיד, האם זו הזדמנות גדולה, האם בסוף יהיה פה בלגן. עכשיו, אני דיברתי קצת עם האנשים, בסופו של דבר, אם יספחו רק חלק קטן, ולא יספחו באמת, הרי אין, גם יאיר לפיד את גוש עציון רוצה בתוך מדינת ישראל. אז מה החדשות הגדולות? אוקיי. כל מה שמדובר, זה הר ברכה. בקעת הירדן. איתמר. לא יקרה. הר ברכה. ואת זה צריך לספח. לא יקרה. ואם נתניהו יספח, אני אומר לך, מדובר פה באמת במישהו שיכנס בספר... יספח או לא יספח? באולפן ימני, תפסיקו להשתמש במילה סיפוח. זה החלת ריבונות. סיפוח זה שטח שהוא לא שטח שלך. כן, ימנים יגידו לך סיפוח, החלת ריבונות העיקר שיקרה. דבר שני, זה די מדהים שהראשונים לצערי ששפכו את התינוק עם המים היו בימין, שקודם כל אמרו, סליחה, תוכנית טראמפ היא מדינה פלסטינית. במקום להגיד, סליחה, תוכנית טראמפ זה שינוי פרדיגמטי היסטורי. מכיר בזכויות, מכיר בזכויות של עם ישראל על ארץ ישראל. זה משהו שלא שמענו אותו מאף נשיא אמריקני. אנחנו לא צריכים אף אחד בשביל להכיר בזכויות שלנו. מאף נשיא אמריקני, מאז קום המדינה לא שמענו. אז כזה ראה וקדש? מה שאתה מציע לקבל? המהפך שנעשה פה נתן לנו הזדמנות אדירה לעשות את המהלך הריבוני הזה. ובמקום לחבק אותו מימין, מה עשינו? גלגלנו את הכדור למי? לגנץ ואשכנזי. עכשיו, מי יחליט אם זה יקרה או לא? על מי יקומו ויפלו אצבעות? מי גלגל, לימור? מי גלגל, בוא נגיד לך. הציבור גלגל. מי גלגל? מה לעשות? צריך אותם. ימין? אני אסביר לך, ההתנגדות של מועצת יש"ע ומי שתמך בזה, בסדר? ההתנגדות הגורפת הזאת גלגל. אני אגיד לך למה. כי הם אמרו, אנחנו נגד. הם הולכים ומדברים בארצות הברית. נגד. הם נגד מדינה פלסטינאית. לא נגד חזון טראמפ. עכשיו, להאשים את ימינה, להאשים את ימינה במהלך שבנימין נתניהו, הוא יוזם והממציא שלו, זה קצת... יותם, בוא לא נתאמן, בנט, אם היה עכשיו בתוך הממשלה, היה יכול להיות אותו, בוא לא, עזוב. יכול להיות, ועדיין. ולכן אנחנו יורדים לעצמנו ברגל, אם אנחנו לא נתאחד פה כל גוש ימין ויגיד, אנחנו הולכים למהלך הזה, ונותנים פה רוח גבית לממשלה למהלך הזה, זה לא... לאיזה מהלך? מושיקו, אני רק מזכיר לך, אני רק מזכיר לך שאתה, אתה פרגנת לביקורת של ימינה מימין, כי אתה יודע מה זה עושה לנתניהו, אבל אנחנו חייבים לתת... בגלל שאני חרדית, אתה לא נותן לי לדבר. כי אתם, זהו, ארץ ישראל... תראה, אני אגיד לך מה, מועצת יש שם, מה שהם עושים שם, אני אגיד את זה ככה, אם יבוא המשיח בכבודו ובעצמו, מועצת יש שיצאו בהתנגדות, למה? כי כדי שהמשיח יגיע, צריך לחסום איזה שביל בין מעלה חרולים ג' לאיזה גבעה ב' 2, וזה כמובן מסוכן להתיישבות. לא, הם רק זוכרים מה קורה למובלט. לא צריך משיח, לא צריך, איך יד, כאילו, עם כל הרעש שהם עושים. בוא, אני אגיד לך משהו לפנינו, אומרים לי שחייכת יותר מדי באייטם הזה. לראות שאנחנו מסכלים את זה לעצמנו. תקשיבו, מי שיקבע בסוף יהיה גם... חבר'ה, אני רק חצית לעדר, מתווכחים די הרבה. רגע, מה? לא. מי צייץ? נהדר. בינון פתאום, כן, מי צייץ, מוטי. תקשיב, נהדר, תמשיכו לריב. איך אפשר לסמוך על בן אדם עם דסקטופ כזה מבולגן, ענבל אור? אוקיי, זה נושא, מה זה? זה נושא. עשו לעוול, כן. ענבל אור, יש סרט דוקו חדש שמציג אותה כסט תמים שבסך הכל נדפק... היא לא סט תמים, אבל עם כל הכבוד, הבחורה הזאת היא אשת עסקים, הייתה אשת עסקים מכובדת, מלמטה פילסה את דרכה, והיו נפילות, היו גנבים הרבה יותר גדולים, כן, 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 כן. אני לא חושב שהיא גנבה. אבל מה, היא מזרחית, כן, סליחה, אולי לא פופולרית. ישראל השנייה? מה? עם כל הכבוד, לא פישמן ולא דנקנר ולא זה, הפרשות האלה לא התפוצצו בכאלה פרשיות. סליחה, הבחורה הזאת אולי טעתה, אולי עשתה דברים רעים, אולי זה, אבל עם כל הכבוד, אני חושב שיש פה גם גזענות. זה קצת מתחבר לי למה שהוא אמר קודם. הוא אמר,
לפני שהם מטפלים במוות לערבים, טפלו במה שקורה בנגב. טפלו בנשקים. אבל יש סעיף בחוק הזה, ג'וש, יש דבר שנקרא בררנית, אכיפה בררנית. עכשיו, מתחת לאף, האישה הזאת רונתה אנשים בעשרות מיליוני שקלים, הוא אומר, ראית את הסרט? אבל מה אם תשאר? לפי הסרט אין אחד שעונה במעל מאלף שקל. ראית את הסרט? רגע, שנייה, שנייה. עכשיו, תקשיב, תקשיב. זה כמו אנשים שמקבלים דוח תנועה ואומרים, מה אתה תופס אותי? יש רוצחים מסביב. אדוני, האישה הזו, על פי הפרקליטות, על פי שלל תחקירים, על פי המשטרה, היא נוחלת. מה אתה עכשיו מרחם? אבל ג'ו, זה לא הטיעון שלה. הטיעון שלה אומרת, נכון, רגע, שנייה. קודם כל, העניין שלה עומד באופן משפטי. לא, סליחה, הוא אומר דברים לא נכונים. הטיעון שלה אומר, אני נוסעת, ג'ו. מה לעשות שהמשפט עדיין מתנהל? נכון, אני אמרתי, אני נוסעת המשטרה והפרקליטות. אז מה זה? ככה היא חושבת, נכון? משיקו, שנייה, היא אומרת, אני נסעתי 110 בכביש שמותר פה 90. יש פה אנשים שנוסעים 140 את גם חושבת שזה ישראל. הגנה מהצדק, אגב, זה משפטי. נכון, זה משפטי. לימור. ומאיפה אתה מביא את הטענה הגזענות? ג'וש, אני פוצץ, אני אביא טוב לשלח. שנייה, לימור. לא, אני אומרת שיכול להיות שיש פה אכיפה בררנית, ובאמת לקחו אותה כאיזשהו קייס להראות לי מה נראו ויראו. אני לא בטוחה שזה קשור לישראל הראשונה. סליחה, למה פישמן, אני שואל אותך. ברור שיש שואלים עומת הקדימים. באמת, יצחק שואל. לא, באמת, אתם יודעים, נעשו פה באמת במיליארדים הסדרי חוב, גנבות של פנסיות שלמות, ואתה יודע, עולם כמנהגו דרך. האמת שהוא חידש לי, בישראל השנייה לא הייתי. טוב, חבר'ה, אני חושב שהיא קיבלה שיימינג מעל ומעבר. היא גם תרמה לשיימינג, צריך להגיד, היא הביאה את עצמה לתקשורת הרבה, נצא לפרסמות. לא תיארתי לעצמי שדווקא הדיון על ענבל אור יהיה הכי סוער פה, כבר חוזרים. הפטריוטים חזרנו, אתם סוערים היום חבר'ה, אני אוהב את זה. קדימה, בוא נמשיך. כל الاموال الموجوده في وزاره الماليه تحت مسمى دعم من الاتحاد الاوروبي دعم من الدول العربيه صلبطه على الشعب كذا معظمها تحول الى ديوان الرئاسه الى حسابات سريه لا يطلع عليها الا الثلاثي محمود عباس بخير بلشكه تباس عمر مليون من كل الكسفين של السيو عابرين لحسابونات جل البخيرين جوش انا يمر لعצمي كشهم רואים رجا جوش كشهم רואים את הדיווחים על טיק 4000 הם מתפקים מצחוק נכון אומרים זה שחיתות בוא תלמדו מאיתנו כן מה אתה אומר זו דמוקרטיה כל הכסף הזה שנשפח על הפלסטינים ברור שהוא לא הולך ברור שזה לא הולך למקומות הנכונים לא צריך פה גאון גדול ברור שיש שחיתות בתוך הרשות הפלסטינית מה, אני אגן עכשיו על שחיתות, לא? לא. בשביל זה יש פה את המגנים על הטרוריסטים. למה שאלתי אותך? כי אם אלה אנשים שיקבלו מדינה, אולי הבעיה תהיה יותר גדולה. אני חושב שאם הם יקבלו מדינה, אולי יהיו שם מנגנוני בקרה יותר רציניים ממה שקורה שם. כי ברור שרוב הכסף שמגיע ושופכים עליהם מדינות אירופה ומהאום לא מגיע תמיד למקומות הנכונים, זה ברור. אולי הבעיה היא בתורמים. כן, בדיוק. זה די מדהים שבכיר צריך להדליף את זה, ומדינות אירופה בטח לא יודעות שזה מה שקורה והן ממשיכות. שם יקום דמו, אגב. כן. ולא, אני חושב שהנקודה היותר משמעותית, שאנחנו שומעים את זה גם בשבועות האחרונים, שכולם מהלכים אלינו אימים שהרשות תתמוטט, שהרשות תקרוס, שאבו מאזן ישים את המפתחות וילך הביתה. זה התרחיש שאנחנו, אפרופו, בגללו גם צריכים לפחד, חלילה, להאכיל את הריבונות, כי זה יהיה אסון. אז הרשות היא אסון. נקודה, בכל קנה מידה שהוא. זה מחל לא מעניין אותי אם אבו מאזן יהיה שם, או החמאס, או הג'יאד. זה נבלה וזה טריפה, הם כולם מושחתים, אף אחד מהם לא דואג להם שלהם. אחד שם אותם בשר תותחים בעזה, והשני לוקח להם את הכסף שלהם ביהודה ושומרון. ומבחינתי, מדינת ישראל כך או כך צריכה להערך לאותו תרחיש אימים שיהיה פה כאוס, ואנחנו רואים אותו כל הזמן מתגלגל לזה. משיקו, ויכול להיות שגם הכספים שמגיעים מקטר מגיעים בסוף לחשבונות של החברה. קודם כל, אני חייב להגיד לך שאני הרבה יותר שמח שהכספים מגיעים לבנים או הנכדים של אבו מאזן מאשר למחבלים וטרוריסטים. טוב לי עם השחיתות הזאת. יש בזה גאון. טוב לי עם השחיתות הזאת. לא, אבו מאזן לא שולח את הנכדים שלו להתפוצץ וכאלה, תאמין לי. יש להם מספיק כסף לכולם. כן, עכשיו תראו, מה לעשות, שחיתות זה חוצה מגזרים, חוצה עדות, חוצה עמים, חוצה לאומים וכו' וכו' וכו'. צריך פשוט למצוא את המושחת המושלם, ושייתן להם דרכונים ירדנים או מצריים או לא יודע מה, ויסגור את הסאגה הזאת שלה. לפחות אמרת שזה ישראל השלישית, אתה יודע, הפלסטיני. כן, מה שקורה שם, זה אופייני לכל מדינות ערב, כאילו, בין אם הם מדינה, בין אם לא מדינה, ככה זה שם, זה התרבות שם, אין שם באמת תודעת דמוקרטיה או תודעת מדינה. גם אצלנו יש הרבה בכלא על שחיתות, אתה יודע. כן, אבל יש לפחות איזושהי אכיפה כלשהי. שחיתות יש בכל מקום בעולם, כן? אין מדינה בעולם שאין בה שחיתות, ובכלל אפשר לומר שכל מנגנון ממשלתי
ממשלתי מדינתי, השחיתות בו היא אינהרנטית. כל השאלה זה המינונים, הכמויות. אם זה כמות גדולה, בכמות... עכשיו, לכן אני כליברטריאן, אני חושב שמנגנון המניעה צריך להיות כמה שיותר קטן, כמה שיותר חירות לפרט, ואז ממילא יהיה פחות שחיתות. אבל מה קורה אצלם? וואלה, פחות אכפת. למרות שהפרשה התרחשה בשנותיה הראשונות של מדינת ישראל, היא ממשיכה לכאוב אצל משפחות רבות. אמנם חלה התקדמות מסוימת בפרשה בשנים האחרונות, עם פתיחת הארכיונים של ועדות החקירה, עם דיוני הוועדה בנושא בכנסת, אבל המשפחות לא קיבלו את הצדק שמגיע להן. לא קיבלו תשובות ברורות, ולא את הילד האבוד. פרשת חטופי תימן היא פרשה כאובה, ולדעתי החלק הכי כאוב בה היא שהיא לא מעניינת את הציבור מספיק. משום מה, את יכולה להסביר לי למה? אני אגיד שני דברים. קודם כל אני רוצה לספר משהו אישי. אני, כשעוד למדתי בתואר הראשון שלי, הייתה מרצה ששלחה אותנו באחד הקורסים, וזה היה לפני הרבה שנים, למצוא אמהות תימניות ולראיין אותן. כולנו חזרנו, מעל 40 סטודנטים עם סיפורים של אמהות, שכל אחד סיפרה על החטיפה של הילד שלה. וזה היה, פעם ראשונה שבכלל שמעתי על סיפור, ולא שמעתי את זה ברמה של מדינת ישראל, זה לא היה בעיתונות, לא בשום מקום. יש אלפי עדויות של אותן אמהות שחטפו להם את הילדים, שלקחו אותם באישון לילה ואמרו להם, את לא ילדת. לקחו את הילד, אמרו לה, את לא ילדת, ואחר כך כשהן באות לבקש ולראות את הילדים שמתו לכאורה, אין קבר ואין שום זכר. במשך שנים זה היה מחדל, זה אולי אחד המחדלים החמורים ביותר במדינת ישראל, שלא פתחו את המידע הזה ולא נתנו את המידע הזה מעולם. באותם, במעט המקרים שעוד יש קברים, גם לא פתחו את הקברים ואי אפשר לעשות בדיקות והתאמות. כלומר, מעל ל-70% מהסיפורים פה, אנחנו יודעים שהילדים האלה אין שום תיעוד ושום זכר להם. זה בלתי יאמן. אולי פה דווקא מושיקו כן מכוון, אולי אם זו הייתה פרשה של אשכנזים, זה היה יותר כואב למדינה. יותר מאשכנזים, רגע. היחידים שלא היו מעורבים בפרשה זה חירות ומקי, צריך לזכור את זה. כל המפלגות באותה עת היו מעורבות בזה עד צוואר, כולל ארגוני נשים. היחידים שהיו מוקצים זה חירות ומקי, ולכן בתקופת הליכוד זה נפתח. אני מפחד לדבר. למה? דבר. אני מפחד לדבר. אשכנזי. לא מתאים לך. קודם כל, אני גילוי נאות. ביתי רבע תימניה. אתה תימני. כן, זה כמו כמה מחבריי הטובים הם. זה לא מנקה אותך ממה שאתה הולך להגיד עכשיו. כן, ג'וש. ממש לא. תראה, אני שומע כאן שהיו מפלגות, וזה היה ממוסד, וארגוני נשים עמדו מאחורי זה. אני לא מתכחש לסיפורים אישיים של אנשים, כי אנשים... באלפים, אומרת לימור. תראה, מה זה אומרת לימור? סליחה, חבר'ה, יש כאלה שעדיין לא מבינים ולא יודעים. פרשת חטופי ילדי תימן, זה לא איזה אגדה, זה מציאות, וזה קרה, ובאלפים. בואו. דווקא אני אעמוד כאן כנגד, ואני אגיד לך, בבקשה. הצילו אותי. חבר'ה, אתם באמת הצלתם את זה, אני אחזור אליך, ג'וש. עם כל חוסר האמון שלי כלפי שלטון מפאי וכל מה שהם עשו שם, כלומר, כל עוולה אני יכול להאמין עליהם שהם עשו, עדיין, כל מה שקשור לסיפור חטופי תימן, אני לא רוצה להכחיש, אבל כן, אני אגיד דבר אחד, שאני ניסיתי למצוא ראיות, משהו שיאושש את זה. הנושא הזה? תחשוב שהיו אומרים את זה לניצולי שואה, זה רק עדות. הנושא הזה, אני לא אסלח לכם לעולם, על זה שהצלתם את ג'וש, הצלתם את ג'וש מלהסתבך, אוקיי? ועדות החקירה תיעדו את זה, אחיות אומרות שהם עשו את זה. אז אני מחפש לראות את הילד האחד. מה זה ילד אחד? יש אלפי ילדים, באמת? זה עשו את זה. אני אומר, נצא לפרסומות. סע לניו ג'רזי, תראה אותם. תודה לכם. יאללה תקתק. מי מתחיל? כן? דיברנו על ההשתלחות של עופר שלח, על ידיעה אחת קטנה שהייתה מבחינתו פייק ניוז. אני מכירה איזה מישהו שפרסמו נגדו כמה וכמה פייק ניוז, לא אחת, הרבה מאוד במשך שנים. והפייק ניוז הזה הפך מחקירות לתיקים, ומתיקים לכתב אישום.
ופעם אחת הוא לא דיבר באופן שבו עופר שלח דיבר, ובכל פעם שהוא ניסה רק להגיד את העובדות, אמרו שהוא משתלח והוא מסית. צדק, כמו תמיד. ביום חמישי האחרון שודר בתחקיר המקור תמונות מזעזעות על מה שקורה באמת ברשות האוכלוסין וההגירה במתקן של בני ברק. התעמרות באנשים, גזענות, בוטות. עם כל הכבוד, איך המוסד הזה עדיין קיים? האנשים הכי חלשים בחברה ומתייחסים אליהם בזיזול בוטה ובגזענות. בושה וחרפה. טוב, אני חייב לחזור לסיפור של עופר שלח. בעיניי זה פשוט מטורף. תעצמו את העיניים רגע, תדמיינו לכם מה היה קורה אילו דודי אמסלם היה בשפה כזאת מתבטא ומדבר, זה היה פותח את כל המהדורות, ולצערי עופר שלח הוא בריון, ארס ומגיל. אבל מה, הוא לבן ומהשבט הנכון, ולכן לא אמרו כלום. ועוד נקודה אחרונה שקצת לא קשורה, שפו לשר ישראל כץ, אני חייב, החלטות של פתיחת היבוא, תחרות, עוד ועוד החלטות שפותחות. אני רוצה לדבר על החוק הנורווגי, שבינתיים הוא עבר רק באופן חלקי, כלומר כשישה או שמונה, לא זוכר בדיוק, חברי כנסת חדשים אמורים להיות מושבעים לכנסת במקום שרים. אני חושב שזה התחלה של דבר נכון. צריך לעשות הפרדה בין עבודת הכנסת לעבודת השרים. תפקידה של הכנסת הוא לפקח על עבודת הממשלה, ולכן שרי הממשלה הם לא יכולים לשמש כחברי כנסת שאמורים בעצם לפקח על עצמם. זה אבסורד. צריך לחוקק את החוק הנורווגי המלא. תודה רבה, תבילת אש, עשיתם לי את זה כיף, היה נחמד, נגיד תודה לכל מי שהיה פה, לימור סמימיאן, מושיקו פסל, ג'וש בריינר, דוד רוזנטל, אפשר כפיים, חבר'ה, תתנו קצת כאלה. תודה רבה. אני רוצה להודות פה לפאצ'י. אתה לא תשדר את הרעיון הזה. ינון, מגל, תחזור מהר, צריך אותך, ביי.